שלום שלום, לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי. הסדרה שלנו מתמקדת בספר ויקרא, והיא תיקח אותנו היום אל סיפורי אהבה מפתיעים. איתנו במפגש אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, וליזה לוריה, אוצרת לארכיאולוגיה ולאומנות איסלאמית, וגם אוצרת התערוכה השושנה והזמיר. יהיה מעניין. שלום, שלום לכם, שלום גם לך. שלום. ליזה לוריה, אוצרת במחלקה לאומנות וארכיאולוגיה איסלאמית, לא מוסלמית. זה נכון. צריך להבחין בין שני הדברים. בעצם איסלאמי זו התרבות, ומוסלמי זה האנשים, ולכן אנחנו עושים את ההבדלה. יפה, אני אשתדל להקפיד עליה. בכל מקרה אנחנו שבוע אחרי פורים, חגגנו כל המשתות מאחורינו, ופסח כבר באופק, מבצבץ בעוד כחודש, ואנחנו בתקופה הזאת צריכים לדבר על פרשה שכולה קורבנות. הבעיה של פרשת צו באמת שהיא פרשה מאוד כבידה מבחינת התכנים שלה. היא עוסקת בכל סוגי הקורבנות העולים על הדעת, מי שמכיר את העולם הזה, קורבן עולה שמוקרב כולו, קורבן חטאת, קורבן אשם, כל מיני קורבנות, והדיון השאלה הגדולה היא מה מקריבים ואיך מקריבים וכו', ממש פרשה לא מתאבנת מבחינה אגדית, מבחינה קישור לגלריה המופלאה הזאת, אבל ננסה בכל זאת לראות איך היא מתקשרת, הפרשה הזו, אל הגלריה הזאת שמיד נכיר אותה. בין הקורבנות אני רוצה להזכיר שניים, כדי לסבר את האוזן לציבור שלא כל כך מצוי בעולם הזה. אחד הוא קורבן המנחה. בקורבן המנחה מביא המקריב, זה בדרך כלל קערה עם סולת, ועליה מעט שמן וטיפת לבונה, שזה סוג של בושם, והכהן לוקח את הלבונה וקצת מהשמן והסולת, מקריב למזבח, ואת השאר אוכל הכהן. זה קורבן מאוד פשוט, ובדרך כלל נחשב כקורבן של אנשים פשוטים, של עניים שלא יכלו להביא יותר מזה. מצד שני יש קורבן מאוד מעניין בשם קורבן שלמים. זה קורבן שמתחלק בין המזבח לבין הכהן לבין המקריב. אדם מביא קורבן שלמים לפעמים מתוך תודה, איזה תודה על דבר שאירע לו, נדר שנדר, או סתם נדבה. והקורבן הזה, כמו שהמדרש אומר, הוא באמת קורבן שעושה שלום. כי בדרך כלל הקורבן, אדם מביא קורבן, אם זה פרה גדולה, הוא משקיע הון עתק בזה, והוא מסתכל ורואה כיצד מקריבים אותה, והכהנים אוכלים את הבשר. וגם במנחה, את המנחה אוכל הכהן. בקורבן שלמים זה מתחלק בין שלושה, וכך אומר המדרש יפה. למה הוא נקרא קורבן שלמים? עושה שלום בין המזבח, שמקבל חלק, ובין הכהנים שאוכלים חלק, ובין עם ישראל, בדרך כלל העולה כולה נשרפת. קורבנות אחרים נאכלים על ידי הכהנים. אבל השלמים, חלק מהבשר הולך למזבח, חלק, החזה והשוק אוכלים הכהנים, ואת השאר אוכל המקריב, כולל האור שייך לו. זה עושה שלום בין המזבח, בין הכהנים ובין ישראל, ואם תרצי בין אלוהים ובין עמו, כי הזיקה בין אלוהים ועמו היא מיד תעלה על פני השטח. בשבת הזאת, בדרך כלל, שבת רגילה, פרשת צו, פרשה השנייה בספר ויקרא, פרשת צו, יש שני סוגי הפטרות. ההפטרה הכי מקובלת בעם ישראל, ואני מניח שרוב המאזינים מכירים אותה, היא מספר ירמיהו שיש לו דברי גינוי על הקורבנות. ירמיהו טוען שקורבנות זה לא דרך עבודת אלוהים האמיתית. צריך ענייני מוסר, התנהגות ראויה, והוא מגנה את הקורבנות שמובאים בלי כוונה אמיתית. מצד שני, הפטרה אחרת שנזכיר מאוחר יותר היא מספר מלאכי. אבל השבת היא מיוחדת. לכן אני קצת מעריך, בדרך כלל אני מקצר יותר, היא שבת מיוחדת. היא שבת פרה. מהי שבת פרה? מסתבר שכ4 שבתות שמתחילות עוד לפני פורים, יש בהם ייחוד כהכנה לקראת הפסח. אנחנו באמת מדברים על חג שמתקרב, חג מאוד אביבי, חג מאוד ציורי, כולנו אוהבים את הפסח, אני מקווה. בכל מקרה, יש 4 שבתות כאלה, אחת עוד לפני פורים, שבה מכריזים על איסוף שקלים למקדש, לאחר מכן שבת זכור, דיברנו עליה שבת שעברה, זכור את אשר עשה לך עמלק, והשבת הזאת היא שבת פרה. נקראת שבת פרה, השם קצת משעשע, משום שקוראים בה בספר תורה מיוחד את עניין פרה אדומה, שזו פרה מיוחדת, פרה שתמימה, שאין בה שום מום, שמעולם לא עלה עליה עול, ואותה שורפים עם חומרים אחרים ומשתמשים באפר לטיהור. למה קוראים לזה בשבת הזו? כי עם ישראל מתכונן לפסח.
בפסח עלו לירושלים להקריב קורבן. את הקורבן צריך להקריב בטהרה מוחלטת. ואדם נטמע כל הזמן. בקבר, פוגש אדם שפגע במת, שרצים, טומאות שונות. אפר פרה מטהר את האדם לקראת עלייה לרגל ירושלים. ומזכירים את זה לפני חג הפסח הממשמש ובא. וההפטרה גם היא מדברת על עניין של טהרה, אבל הפעם לא טהרה פיזית עם אפר פרה, אלא טהרה רוחנית. האלוהים מבטיח לטהר את העם מכל חטאיהם. כלומר, אנחנו בשבת מורכבת מקורבנות ומטהרות ומפרות, כאשר אפשר לומר שכולם עוסקים ביחסי אדם ואלוהים. אבל איזה סוג יחסי אדם ואלוהים? מה שאני חיפשתי, ממש חיפשתי בכנות כדי להתקשר לשושנה ולזמיר שלך, זה גם יחסי אהבה, שיבואו לידי ביטוי בכל הדברים האלה. מעניין שחלק מהוגי הדעות המודרניים חושבים שאהבת קורבנות זה ביטוי לאהבה. אהבת האדם את האלוהים, שמתבטאת במשהו מאוד מוחשי, אבל זו אהבה רוחנית. מה הראיה שלהם? שבקריאת שמע נאמר בין השאר, ונחזור לזה, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. מה זה בכל מאודיך? נוהגים לפרש ברכושך, שאדם את כל רכושו מקדיש לאהבת האלוהים. אם ככה, קורבנות הם חלק מכל רכושך, ולכן אפשר לראות כאן לא בדוחק ביטוי מסוים לאהבת האדם את האלוהים. והמילה האחרונה כמבוא, בהפטרה אשר קוראים רק חלק מעדות ישראל, מיעוט, נזכר גם באמת שאלוהים מדבר על כך שיחסו לעם ישראל, תראי את המילים, כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. מה זה יחמול איש על בנו העובד אותו? הפרשנים אומרים, זו אהבה. אהבת אלוהים את הבן, ואהבת הבן את האלוהים. הבן עובד את האלוהים באהבה, האלוהים אוהב את עמו באהבה, והנה הגענו בלי הרבה מאוד עיוות מקורות, להגיע לנושא אהבה, וכאמור גם הפסח ברקע. והנה, ליזה, הגענו אלייך. אני חושבת שזה זמן מאוד מרגש, בהמשך למילים שאמרת כרגע, לגעת דווקא בקשר לאומנות הפרסית שמוצגת פה בתערוכה, מאחר שזה גם מועד מאוד חשוב בתרבות הפרסית. דיברנו על ההתקרבות לחג הפסח, וגם בהקשר הפרסי, אנחנו בעצם רק זה עתה חגגנו את ראש השנה הפרסי, הנורוז, תקופה של האביב המתעורר, של הגן הפורח. חדש לי כל התהליך הזה. גן האהבה, גם במובן הגשמי וגם במובן הרוחני של המילה. כל התוכן שאתה הצגת וגם ההקשר לנורוז, בעצם נוגע בלב הפועם של התערוכה שעצרתי פה, תערוכה שמוקדשת כולה, וזוהי תערוכה ראשונה מסוגה בארץ, מוקדשת לאמנות פרסית שנוצרה במאה ה-18 וה-19, תחת השושלת הקג'ארית, כדי להביא את זה לקהל בצורה קצת יותר מעניינת, אחרת מהאופן שהציגו את התקופה הזאת בחוץ לארץ, בחרתי לחתוך את זה דרך הנושא של האהבה הגשמית והאהבה הרוחנית. כיצד השני חלקים האלה בעצם יוצרים שלם שהוא רב מסך כל חלקיו. אוקיי, זה כמו מה שאמרת שהאלוהים אוהב את עמו והעם אוהב את אלוהיו, בקטע שאני מצאתי פה מדברי הנביא. אבל לפני זה אני מוכרח הסברים לגבי השושלת עם השם המשונה הזה, הקג'ארית, קג'ארית. בוודאי. במה אנחנו מדברים בכלל? אני מכיר את פרס הקדומה של אחשוורוש, שזה אחמדית כנראה, והפרס תקופת חז"ל שהתחום שלי זה הססנית, ואת השאה הפרסי וחומייני, אבל מה קרה באמצע? אנחנו מדברים בעצם בתקופה הרבה יותר, ממש עמוק לתוך הקונטקסט האסלאמי בנרטיב הפרסי, על שושלת שעולה בסוף המאה ה-18, שולטת לאורך המאה ה-19, ומסיימת בעצם את השלטון בתחילת המאה ה-20, ממש סף המודרניות. התקופה הזאת בתרבות הפרסית, שהיא אגב נושא חדש במחקר, ועוסקים בו אולי קרוב ל-50 שנה, היא נחשבת עכשיו לתקופת מפתח שבעצם מבשרת את המודרנה, מבשרת את התקופות המודרניות באיראן, ודרכה אנחנו יכולים להבין טוב יותר את הנעשה באיראן היום, את התרבות הפרסית, ואת האיראן שאנחנו מכירים דווקא גם בימים האלה. כלומר, זה קשר מאוד מאוד חזק דרך תקופת המפתח הזו. השושלת הזאת, ומה שמייחד ומעניין בה, זה בעצם שהמקור שלה היא שבט נוודי, שבט שעסק בראייה של צאן וגמלים, שבט ששירת כשכירי חרב תחת השושלת הספאבית. שקדמה להם? קדמה להם, כן. וכשהשושלת הספאבית מתפוררת ונופלת, הם בעצם כעבור זמן מסוים רואים בזה הזדמנות נהדרת לתפוס את השלטון, תופסים את השלטון ואת השטח הגיאוגרפי של איראן.
בתקופת שלטונם הם מעצבים את הזהות הפרסית, את הזהות של הלאום הפרסית, ולכן השושלת הזאת כל כך חשובה. אם נסתכל על שני מאפיינים חשובים שמאפיינים גם את התרבות שנעשתה בתקופה הזאת וגם את האומנות, אנחנו נראה שני צירים מרכזיים שמוצגים פה בתערוכה. אולי לפני הצירים מפריע לך, אני מאוד מבולבל בעניין של פרס ואיראן. אנחנו מדברים על איראן, מדברים על פרס, תרבות פרסית והמדינה איראן, תעשי לי קצת סדר במושגים האלה. בשמחה. קודם כל... אחר כך נחזור לצירים, לא נשכח את הצירים. השם איראן זה שם קדום. כן מתקשר למאפיינים המיוחדים של השושלת ושל האומנות שנוצרה בתוכה. אבל המרחב של פרס, מה שאנחנו מכירים במושג פרס, מתחיל להיקרא איראן דווקא תחת השושלת הקג'ארית. כי בתקופה הזאת בעצם מתעצבת הלאומיות, הזהות הלאומית של איראן כאומה. אני חושבת שיש הרבה דמיון בין התרבות הפרסית ובין העם הפרסי לעם היהודי. כי כמו העם היהודי, גם העם הפרסי בעצם מורכב מהרבה מאוד לאומים, הרבה מאוד אנשים עם זהויות אתניות, דתיות, שונות, שחיים במרחב הזה שאנחנו קוראים לו היום איראן, או פרס בעבר. איך הם קוראים לעצמם? שמדבר חומני, הוא דיבר חומני, הוא אמר פרס או איראן? איראן. בעצם מהשושלת הקג'ארית אתה רואה את השימוש במושג איראן, זה המושג חדש שמייצג את האומה האיראנית, שמאחד תחת הרעיון הזה, תחת התרבות המשותפת, את כל הציבורים, את כל האנשים שחיים במרחב הגיאוגרפי הזה, וזה נעשה ממש תחת השושלת הקג'ארית, הם ממש פעלו בעזרת האומנות וגיוס התרבות העתיקה הפרסית, כדי לבנות את הזהות הלאומית תחת התרבות הזאת, ואני חושבת שזה משהו שגם אנחנו כיהודים וכעם ישראל יכולים מאוד להזדהות איתו. כולנו באים ממקורות שונים, חלקנו עולים, חלקנו נולדנו פה, מרקעים שונים, מארצות אחרות, אבל כולנו יהודים וכולנו מזוהים במרחב הגיאוגרפי של ארץ ישראל. תודה. נחזור אותך לצירים, קטעתי אותך בשני צירים, אמרת לי. מה שמייחד את התקופה הקג'ארית מבחינת האומנות והתרבות שנעשתה תחת ידם, זה בעצם שני צירים מרכזיים. ציר אחד הוא מבט לאחור, חזרה לאחור לתקופות שיא בתרבות הפרסית העתיקה. בעצם כדי ליצור תחושה של זהות בין כל הציבורים שחיו באיראן בתקופה ההיא, הם השתמשו בזהות הפרסית העתיקה שהייתה משותפת לכל האנשים האלה, כדי לאחד אותם תחת התרבות הזו. והמבט בתקופה הקג'ארית נעשה אחורה לתוך התקופה הססנית והאחמדית, שנחשבות תקופות שיא בתרבות איראן או פרס העתיקה, הטרום אסלאמית. זה דומה לחזרה שלנו פה לתנ"ך למשל ולארכיאולוגיה, כניסיון למצוא שורשים ולאחד את כל אני חושבת שזה מהלך מאוד מאוד דומה באופי שלו. כלומר, החזרה הזאת והערך והשאיבה וההתעניינות המחודשת בארכיאולוגיה, במונומנטים שקיימים בעצם במרחב הגיאוגרפי של איראן, הזדהות איתם וחידוש שלהם, זה משהו שגם אנחנו בהחלט אוקיי, אז בוא נשאיר את זה להמשך אולי, כי זה ודאי קשור ליצירה שמפתה אותי להביט עליה מאחורייך, אבל מה היה הציר השני? הציר השני זה דווקא ההתקרבות למערב אירופה ומערכת היחסים המורכבת בין איראן ומערב אירופה. בעצם הקשר בין איראן ומערב אירופה נפתח בתקופה הספאבית, אבל הוא מגיע לשיא בתקופה הקג'ארית. אנחנו מדברים על שיאו של הקולוניאליזם, של שאיפות של מעצמות במערב אירופה להתפשט למזרח. מצד שני, אנחנו מדברים על קשרי מסחר, תרבות, חילופים של תרבות, הגות ודעות, שמפרים את שני הצדדים. בניגוד למדינות אחרות או למרחבים תרבותיים אחרים, איראן אף פעם לא הייתה קולוניה. היא שמרה על התרבות ועל הזהות שלה לאורך כל השנים, למרות היחסים המתוחים עם מערב אירופה והאג'נדות של מעצמות מערב אירופאיות להתפשט למזרח. מצד שני, היא שאבה מהתרבות האירופית הרבה מאוד טכנולוגיות, רעיונות, ואנחנו רואים את זה וזה ניכר היטב בתרבות ובאמנות שנוצרה בתקופה הזאת. גם החזרה הזאת, שהיא קיימת גם בספרות וגם באמנות, אולי אפשר לקרוא לה התחייה הפרסית, מאוד מזכירה תנועות רומנטיות שמתרחשות בתקופה ההיא באירופה, כמו התרבות הנאו-קלאסית שבעצם מסתכלת אחורה לתרבות הקלאסית, גם שם יש זיקה מאוד חזקה לקשר לארכיאולוגיה, לחזרה לארכיאולוגיה ולחפירות ארכיאולוגיות שהולכות ומתפתחות באתרים שונים. בשונה מזה באיראן,
הרבה מהאתרים הארכיאולוגיים ההיסטוריים החשובים, המורשת הארכיאולוגית הפרסית, הרבה מהאתרים האלה נמצאים בעצם מעל פני הקרקע. למשל פרספוליס, זה אתר שכל האנשים שחיים בסביבתו מכירים אותו. מה, זה שושן או לא? זה לא שושן. לא, זה לא שושן. גם עיר עתיקה, שושן זה גם עוד מוקד חשוב לארכיאולוגיה, פרסית קדומה, אבל גם פרספוליס שקרובה מאוד לטהרן, שהופכת להיות בתקופה הקג'ארית הבירה החדשה של איראן, בעצם מזינה את הרעיונות האלה, מאפשרת אותם, וגם בעיקר התרבות הססנית. אני רוצה לחזור לזה, אבל אולי קצת בהמשך, כי דיברנו קצת על שושנה ועל זמיר ועל אהבה. אז מה אתה יכול לומר לי על אהבה? אהבה אנושית, אהבה אלוהית, בביטויים שלה האומנתיים? קודם כל חשוב לראות את הקשר האיתן בין הגוף לנפש, בין הגשמי לרוחני. הדימוי הזה של השושנה והזמיר, שהוא היה הדימוי הפופולרי ביותר בתקופה הקג'ארית, ואנחנו יכולים לראות את זה בשלל פריטים שנעשו באומנות בתקופה, באורנומנטיקה על גבי הקירות, על גבי הבגדים, על גבי מתנות וחפצי נוי וחפצי מפתח שניתנו במתנה במועדים מיוחדים. המוטיב של השושנה והזמיר בעצם חובק בתוכו את שני האספקטים החשובים של הרעיון, המתח בין הגוף לנפש והקשר ביניהם שיוצרים שלם שהוא רב מסך כל חלקיו. יש לך מפתח מי זה הזמיר, מי השושנה, או שאין לזה פירוש ברור חד משמעי? הזמיר מייצג את הקול הגברי של המאמין ששר את שיר האמונה למושא האמונה האל, או ניחוח השושנה שנפרס בגן, ניחוח הנשגב, אם אפשר לומר. זאת אחת האפשרויות לראות את זה. לשושנה יש גם משמעות מיוחדת בתוך האסלאם, כי היא מתכתבת עם הדמות של הנביא מוחמד. בדרשות או חדיסים מתייחסים לעתים למעלות גוף של הנביא, פניו היפים, לחייו הסמוקות, הניחוח המצוין שעליו ממנו. כמעט שיר השירים. אז אולי נחכה רגע ונגיע תכף לשיר השירים. בכל זאת אני רוצה רגע לחזור לפסוק שדיברנו עליו, על אהבה, אהבת אלוהים ועמו. בביטוי המקראי, השורש אהוב מופיע פעמים רבות, אבל לא יודע מה הביטוי המעשי שלו. כידוע בקריאת שמע, וזה מהדברים שנאמרים יום יום פעמיים ביום, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. זה אהבת האדם לאלוהים. מאידך גיסא, אומר האלוהים ספר דברים, רק באבותיך חשק השם לאהבה אותם. כלומר, יש פה לא רק אהבה, אלא גם מילה טעונה יותר, וזו המילה של חשק. האלוהים אוהב את עמו, אוהב עמו ישראל. זה ביטוי לאהבה דו-כיוונית. מצד שני, גם הנביאים אומרים, הנביא ישעיהו אומר, מאשר יקרת בעיניי נכבדת, ואני אהבתיך, הוא אומר לעם ישראל, אהבתיך. אפילו הנביא ירמיהו בתיאור היפהפה, מזכיר ואומר, הלוך וקראת באזני ירושלים לאמור, כה אמר אדוני, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולתייך. כלומר, אהבה היא באמת ביטוי שבין אלוהים לבין עמו, כנראה אהבה רוחנית, אבל אולי ניסו לתת לה ביטוי מעשי בקורבנות, אם אפשר לומר. אבל שיר השירים. אני רוצה להתעכב דקה גם על ההקשר לכלולין שאתה מזכיר פה בציטוט, כי זה דווקא מקום מאוד יפה לראות כיצד המוטיב של השושנה והזמיר היה המוטיב האהוב על חפצים שנועדו לאתר את הכלות ביום חתונתן. הכלות, גם הכלות היהודיות כמובן, שאת התכשיטים שלהן אנחנו מציגים פה בגלריה, שאבו את ההשראה לתכשיטי הכלולין שלהן מנשות החצר הקג'ארית, נשות ההרמון של השעה, וכל העיניים היו נשואות אל נשות ההרמון, כדי להבין מה באופנה וכיצד יש להתלבש. ואנחנו רואים ממש את הקשר ואת ההד בין התרבות הגבוהה לתרבות העממית בהקשר הזה. אז כאמור, המוטיב של השושנה והזמיר מופיע על גבי רבים מאוד מהתכשיטים שהיו מאתרים כלות ביום חתונתן. כל כלה רוצה להיות מלכה ביום החתונה שלה, ולכן הן בעצם נשענות על נשות השעה ומערכות הלבוש שלהן, שאנחנו מכירים אותן מהדיוקנאות היפים שנוצרו בתקופה הזו, ורואים את הקשר הזה. המושג שעה שייך כבר לתקופה ההיא? השעה זה מושא עתיק בתרבות הפרסית. אנחנו רואים פה, גם במילים, גם ברעיונות,
גם בתרבות החומרית וגם בתרבות הכתובה, בעצם כל הזמן הליכה אחורה והשאיבה מהתרבות הפרסית העתיקה הטרום-אסלאמית. אז מה זה השאה? זה המנהיג? זה המלך? זה המלך, כן. המלך שאה. כן. לא קשור לשחמט, נכון? בוודאי שזה קשור לשחמט. לא נכון. אני חושב שזה פרשנות עממית. יש כמה רעיונות לגבי המוצא של המשחק שחמט, אבל אחד מהנרטיבים האלה בעצם מייחסים את ההמצאה של המשחק לאיראן, וכמובן, השח מת. זה למרות שנסים לפגוע במלכה, אז יש פה איזה קצת בעיה. המלכה היא הכי חזקה, אבל כשהמשחק מסתיים, רק כשאתה מביס את השעה של היריב. אז זה גם הקשר היפה בין הגברי הנשי בתוך המערכת. היו הרבה מאוד נשים חזקות בפוליטיקה האיראנית בתקופה הקנג'ארית. לא עכשיו, נכון? יש נשים חזקות בתרבות האיראנית היום. עוד נגיע אליהם מן הסתם, כי אני ראיתי פה יצירות שלהם, אבל אני אגיד על שיר השירים. בואו לא נזנח את שיר השירים, שהוא אולי שירת אהבה אולטימטיבית, לפחות בפרשנות שלה. ספר שיר השירים, או מגילת שיר השירים, שעומדים לקרוא בפסח, המתקרב ובא, היא שירת אהבה מאוד ארצית. רואים במפורש, יש שם ראיה ויש שם דוד ויש שם אהבים, ויש ביטויים מאוד מאוד בולטים אפילו ליחסים מיניים ביניהם, לפעמים בלשון מאוד עדינה, היא שם משולה לכרם, ובא לתוך הכרם, משולה לגן, נכנס לגן, כל הפירות למיניהם, אבל הפרשנות היהודית כמובן ממש מעבירה את זה מן הרמה המוחשית אל הרמה העליונה, ורואה את זה כשירת אהבה נשגבת בין כנסת ישראל לבין ריבונו של עולם הדוד. אגב, הכנסייה הנוצרית עשתה אותו דבר. היא רק ראתה את זה כשירת אהבה בין הכנסייה לבין האב העליון וכל מה שלא יקרה. והנה דוגמה אחת לפחות שנסתכל בה, כיוון שיש בה גם שושנים. שיר השירים, אני לא יודע איפה עוד גדל בארץ, אני גדלתי בתנועות נוער, שהיינו רוקדים הרבה מאוד שירי משיר השירים. אז אחד השירים, ופסוק יפה בשיר השירים, חברות של הראיה שואלות אותה, אנה הלך דודך היפה בנשים? אנה פנה דודך ונבקשנו עמך? והיא אומרת, דודי ירד לגנו, לערוגות הבוסם, לראות בגנים וללקוט שושנים. ואז היא אומרת, אני לדודי ודודי לי הרואה בשושנים. את רואה פה את גן השושנים ואת הפסמים ואת הבחור והבחורה שנפגשים בתוכם. לא בפרשנות היהודית. בפרשנות היהודית כבר הקדומה רואה את זה, הדוד זה האלוהים, והראיה זה כנסת ישראל, והשושנים זה משהו שונה לחלוטין. אם רוצה לשמוע, אחד מהמדרשים לגבי הפסוקים האלה, שהוא מאוד מאוד מעניין, באמת מעביר אותנו מאהבה הארצית, הפיזית, לאהבה הרוחנית. וזה אומר המדרש, דודי ירד לגנו. דודי זה הקדוש ברוך הוא. ירד לגנו, מה זה גנו? זה העולם. ערוגות הבוסם, מי זה ערוגות הבוסם? זה ישראל. ישראל הוא הריחני והאהוב והעליון מכל הצמחים. אבל לראות בגנים זה אומות העולם. הוא גם מטייל בין אומות העולם וגם בקרב עם ישראל. וללקוט שושנים. מה זה ללקוט שושנים? זה לקחת את הטובים ביותר והיפים ביותר גם בשושנים בעם ישראל וגם באומות העולם. תמונה מאוד מעניינת שאלוהים בוחר את הטובים ביותר גם כאן וגם כאן. למה? כיוון שהרעיון הוא רעיון קשה, עברנו למשל. המשל הוא תמיד דרך טובה לומר דבר ולא לומר דבר. משלו משל. למה הדבר דומה? מלך, היה לו בן, והיה חביב עליו מאוד, אהב את הבן יותר. מה עשה המלך? נטל לו פרדס. בשעה שהיה הבן עושה רצונו של אביו, היה מחזר, האב היה מסתובב בכל העולם, ורואה איזו נטיעה יפה בעולם, ונוטע בתוך פרדסו. כלומר, עובר בעולם בין הגויים, באומות העולם, ורואה איזו נטיעה יפה, לוקח אותה ונוטע בעם ישראל. יש פה דברי עידוד לגיור ולקירוב וכו'. בשעה שהיה מכעיסו, מקצץ את כל נטיותיו. כך, תראי את הנמשל. בשעה שישראל, שזה הראיה, עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, שזה הדוד, הוא מחזר בכל העולם, ורואה צדיק באומות העולם, הוא מביא אותו לישראל. כגון יתרו שהיה מדייני ורחב שהייתה אישה מפוקפקת כנענית. בשעה שמכעיסים אותו, הוא מסלק את הצדיקים שביניהם. כל הסיפור הזה על הדוד והשושנים והוא הפך להיות למשהו שונה לחלוטין, וזה כמעט באופן קבוע קורה לשיר השירים, כאשר הוא עובר את המערכת המדרשית, מה שמקביל למה שרצית לומר לגבי אהבה ארצית ואהבה רוחנית בין האדם לבין אלוהים, וגם דיברת על העניין של גברי ונשי, נכון? גם זה אחד הדברים שהתערוכה שלך מבקשת
להדגיש? המתח ביניהם, המתח בהחלט. החיובי או המתח השלילי? אני חושבת שזה המתח שהוא בנוי בצורה מאוזנת, הוא תמיד חיובי. כי הוא בסופו של דבר מרכיב את השלם שרב מסך כל חלקיו. כן, כבר השתמשת בביטוי הזה פעמיים וזה יפה. זה ביטוי אוקיי. בכל מקרה, בואו נעבור לזמיר. אני רוצה כן להוסיף על דבריך הקשר שהוא בעיניי מאוד מעניין בקונטקסט הזה, בשני מקומות. קודם כל הזכרת פרדס. אז אם אנחנו כבר בתרבות הפרסית, אז נאמר בוסתן, שהוא אחד מהדימויים החשובים. פרדס זו מילה פרסית, נכון? בוסתן גם. כן, אבל פרדס היא מילה פרסית, גם המילה בוסתן היא פרסית. כן. בוסתן, כלומר גן של עצי פרי, גן של כל טוב, הוא אחד מהדימויים היפים בשירה הפרסית הקלאסית, וגם שירת האהבה או שירת האהבה המיסטית, זה נדבך שאנחנו פוגשים אותו בשירה פרסית קלאסית בימי הביניים, שזוכה לתחייה משמעותית בתקופה הקג'ארית, כלומר הכנה של כתבי יד חדשים, של משוררי חצר פרסים כמו ניזמי למשל, שממש משתמשים בדימויים מהסוג הזה של הגן, אבל גם של המסע הרוחני, שהוא מסע של חיפוש, של האהוב, הגיבור, לפעמים זה באחרם גור או חסרו בחמסה של ניזמי, שתרים אחרי האהובה הרחוקה שמנסים לגלות אותה, ודרך המסע הם גם משתפרים רוחנית, הם מתעלים ביכולת הנפשית שלהם, שזה תמיד משול גם במסע הפיזי של האהבה הפיזית של האהוב שמחפש את אהובתו. שירים כמעט, כן. בהחלט. אבל גם האהבה הרוחנית של המאמין ששואף אל הנשגב, ודרך המסע אל הנשגב בעצם משפר את עצמו. עכשיו נגיד משהו שאני לא יודע אם אני צודק או לא צודק, אבל לפתע עלה בתודעתי המדרש המאוד ידוע על 4 שנכנסו לפרדס, דווקא למילה פרדס, מתוך כוונה להגיע לאיזה מין כמעט התטבעות בתוך האלוהים, כלומר הידבקות מוחלטת באלוהים. אותם 4 שנכנסו לפרדס, כידוע, אחד מהם משתגע, ואחד מהם מת, ואחד מהם התפקר, ואחד מהם רבי עקיבא יצא בשלום. אז זה מעניין שבאמת המסורת הזאת מדברת על כניסה לפרדס דווקא. והמילה פרדס, אני יודע, היא מילה מקראית שנלקחה מהתרבות הפרסית. האם יש מקרה או לא? קצת לי משהו לחשוב עליו. מאוד ייתכן שהכניסה לפרדס, אבל לפחות בשיר השירים הפרדס זה האישה. והגן זה מה שיש לאישה להציע לגבר. והגבר עומד סביב החומה של הפרדס ומצית פנימה, יד נראה פסוקים כאלה, ומנסה להגיע פנימה, ואפילו כבר התגלגל עד ביאליק. כשביאליק שר, יש לי גן ובאר יש לי, ושר את זה הבחורה, הגן זה לא גן, והבאר זה לא באר, והדוד שבא לשתות מהבאר, או כל סמלים מאוד מאוד ברורים למבינים. מי שלא יבין, זה יהיה שיר ילדים יפה על גן ובאר. אבל בעצם זה שיר, שוב, שחוזר לרמה הסקסואלית, שעומד ברקע הדברים של הגן, של הפרדס. אבל תודה על ההערה שלך. בוא נחזור לזמיר. מה זה, גוגו בולבול או משהו כזה? גולו בולבול, כן. באתי שתי מילים, כן. גול הוא בעצם פרח, אבל בהרבה מאוד הקשרים מדובר בעצם בוורד. ורד הוא סמל חשוב, כאמור, כמו שאמרתי גם קודם, בתרבות האסלאמית, נקשר לנביא מוחמד, וגם הרעיון של הדימוי הזוגי של הזמיר והוורד, והזמיר ששר את שיר האהבה לשושנה, לניחוח של השושנה, בדיוק עומד במוקד של הדיון שלנו ושל הרעיון הזה. הפרחים, הפירות של הגן, הרבה פעמים באמת נקשרים לדמויות נשיות בתרבות הקג'ארית, ויכול להיות שמשם בעצם נובע גם הקשר הזה. אני יכולה לראות את הדימויים האלה גם חוזרים אחורה לסימבוליקה שמתקשרת לתרבות הססנית, ובמיוחד לאלה הנחיתה, שקשורה לפריון, לשפע וגם לניצחון. בעצם היא מגישה לשע את זר הניצחון. היא אוחזת בידה את פרח הלוטוס, שבתרבות הקג'ארית הופך לשושנה. כן, זאת אומרת, זמיר ושושנה. את מתכוונת באמת לציפור מסוימת שאנחנו קוראים לה זמיר, או לציפור בכלל? כלומר, אני רוצה... זה ציפור מאוד קונקרטית, מאוד מסוימת, שאנחנו מכירים אותה מעולם החי, האיראני, הפרסי. תקופה מאוד ארוכה, בעצם לא ידעו שזה ציפור שיש לה 2 מינים. כלומר, תמיד חשבו שזה ציפור שהיא גברית, ושאין לה בת זוג בעצם. אז היא שרה את שיר האהבה שלה לאהובה הנעלמה, לשושנה. זו ציפור שם זמרת.
כן. ואיך זה קשור לזמיר שלנו? יש לי בעיה, המילה זמיר. לפי מה שאני למדתי, המילה זמיר מופיעה בספרות שלנו רק מימי הביניים. אחד הפרשנים מפרש פסוק משיר השירים, וזה הפסוק של הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע, וכל התור נשמע בארצנו. כיוון שהתור זה לא התור שאתה עומד בתור במכולת או בקופת חולים. התור זה כמובן ציפור מסוימת, מכאן למדו שגם הזמיר הוא עניין של ציפור, אבל רק מימי הביניים נתנו את השם זמיר לציפור מסוימת. אני לא יודע אם זה זהה לציפור שאת מדברת עליה בתרבות הפרסית, אני לא יודע, אבל אני רק יודע שרוב המפרשים בכלל לא סבורים שמדובר פה בציפור בשם זמיר. כאשר נאמר את הזמיר הגיע, הכוונה הגיע הזמן לזמור את הענבים. כלומר, זה לא את הציפור כלשהי, אלא את זמירת הענבים. זה מאוד מעניין, כי זמירת הענבים בעצם מתרחשת בסוף קיץ, אם אני לא טועה, זה נכון? שלי אותי אני שותה יין, אבל לא יודע מתי. שבעצם שיר האהבה, גם בתרבות הפרסית, גם בהקשר של ראש השנה הפרסי, הנורוז, תמיד מסומל על ידי האביב, דווקא על ידי הניצנים שהזכרת קודם, של הגן הפורח, הגן שמתעורר משנת החורף שלו, שהוא גם זמן האהבה. הדברים באמת מתקשרים זה בזה, אבל תראי שתדעי לך שכאשר חז"ל המדרשים עוסקים בעת הזמיר הגיע, הם מבינים שהגיע הזמן לזמור את הענבים, כלומר להכין אותם לקראת מה שלא יהיה, ולפעמים אפילו נותנים פרשנות, שוב, מטאפורית, או אפילו אלגורית. מה זה עת הזמיר הגיע? הגיע הזמן שמצרים שיזמרו, היינו שיחתכו, שיקצצו את המצרים, הגיע הזמן עבודת כוכבים שתעקר, שגם עבודת זרה כולה תזמר, כלומר תיקטע, והגיע הזמן, אבל גם זמן של שירה שתאמר. כלומר, זמיר יכול להיות גם משהו מאוד שלילי, וגם משהו מאוד חיובי. בכל מקרה, השם יפה לתערוכה, היית זמיר מוצא חן בעיניי, זמיר ושושנה, ומה שמזכיר אי אפשר את הספר של חיים באר. את הזמיר של חיים באר, 1987, ספר שעשה הרבה רעש. כיוון שהוא נכתב על ידי יהודי ציוני דתי, בתוך המסגרת הציונית דתית עם ביקורת קשה על כל הגל ההתעוררות הדתית שהיה בעקבות מלחמת ששת הימים וכיוצא בזה, וחיים באר בחר במילים עת הזמיר בכוונה לבלבל אותנו. האם הוא מתכוון לעת הזמיר במשמעות השירית, הזמרה, או עת הזמיר במשמעות השלילית? השם האנגלי מורח שהוא בחר בשירות השנייה. כלומר, את הקיצוץ, את הפגיעות וכיוצא בזה. עד פה מה שיש לומר על זמיר. נחזור לשושנה, אמר דברת, שושנה, מה קורה כאן? בתרבות הפרסית זה ורד. זה ניצן של ורד או ורד, למרות שגול יכול להיות כל פרח. אז למעשה זה הציפור והפרח, לא? זה הציפור והפרח, שאגב, הציפור והפרח הוא גם מוטיב עתיק, שמגיע מהתרבות הפרסית הטרום-אסלאמית, אבל הוא נקרא בפרסית גול למורג, ציפור ופרח. בתרבות הקג'ארית הוא מתפתח להיות בעצם השושנה והזמיר, כלומר יש שיוך מסוים וספציפי לפרח מסוים ולציפור מסוימת. אני חושבת שגם בציטוטים שהבאת וגם בהקשר הפרסי, הזמיר מייצג ראשית, תחילתו של משהו טוב שהולך לקרות. כמו בהקשר של הזיווג או החתונה, הרגע שבו שני אנשים בעצם מקימים משהו חדש ומשותף ביחד. ולכן המוטיב הזה היה אהוב כל כך על חפצי כלולות או מתנות של כלולין, כמו למשל מראות. מראה זה דבר שהיו מביאים לטקסי אירוסין בתרבות הפרסית, אבל מראה זה גם דבר שמציבים אותו ביום השנה החדשה, בנורוז, כי המראה היא בעצם המבט לאחור, היא היכולת לזכור את התקופות של העבר. תראי איך לא שמתי לב שאנחנו... בתקופה שאנחנו הולכים קדימה, אנחנו הולכים גם אחורה. תראי איך לא שמנו לב אני לא שמתי לב שאנחנו מדברים על לקראת פסח, והנורוז בכלל נשמט ממני. ממש אתה יודע, הוסף פה איזו קומה מאוד מעניינת לכל הדיון הזה שלנו, אבל אפשר להגיד משהו על אוסקר ויילד? או נראה לך שזה מבריח את הנושא קצת? לא, בכלל לא, כי זה בעצם מחזיר אותנו לציר השני שמאפיין את התרבות הקג'ארית, וזה הקשר המתעצם והגודל לתרבות מערב אירופה ורוסיה. בוא נסביר קודם כל, למה הזכרתי את אוסקר ויילד בכלל? ב-1888 הוא כותב ספר סיפורים מאוד מעניין, בין השאר שם סיפור בשם The Nightingale and the Rose, כלומר הזמיר והשושנה, ממש אותו שם. והסיפור הזה, לאור מה שלימדתי אותי עכשיו, הוא מאוד טרגי.
כי בסיפור הזה, נסכם אותו בקצרה, איזה בחור צעיר לומד פילוסופיה, רוצה מאוד להגיע לביתו של השליט, והיא אמרה שהיא תתמסר רק למי שיביא לה שושנה אדומה. והוא לא מצליח למצוא שושנה אדומה, שושנים צהובות, שושנים לבנות, אין שושנה אדומה. ואז זמיר אחד ששומע את רצונו, הוא מוכן לסייע לו. הזמיר עובר בכל העולם, לא מוצא אף שושנה, אבל מוצא שושנה לבנה, שמוכנה להפך לשושנה אדומה, אם הוא ישקיע אותה בדמו. אם הוא יתקרב לשושנה, אל הקוץ של הוורד, והקוץ של הוורד שואב את הדם מן הזמיר, ששר את שירת האהבה האולטימטיבית, כי הוא מקריב את חייו כדי להפוך שושנה לבנה לאדומה, ובסוף הנער הזה רץ עם השושנה האדומה לנערה, והיא משליכה את זה בבוז, כי מישהו אחר הבטיח לה תכשיטים יותר יפים, והשושנה הזאת נרמסת כעת על ידי עגלות שבורות בדרך, ובחור מבין שאין תוחלת וחוזר ללמוד פילוסופיה. הסיפור הזה ודאי בנוי על... האור שלי סומר מהתרגשות. זה סיפור מזעזע, כי הוא אנטי-תזה לכל הסיפור הזה. בכל מקרה, רציתי לומר... אני חושבת שכן ולא. כי אני חושבת שאהבה, במיוחד אהבה גשמית, היא אהבה של יעד, אבל המהות שלה היא הדרך. כלומר, אתה אף פעם לא מגיע ליעד, אתה כמה ליעד, אתה רוצה להתאחד עם הנשגב, אבל אתה לומד דרך קשיים, דרך כאב, דרך הקרבה, הזמיר בהקרבתו, דרך הדם. זה נכון, יפה, אבל הזמיר שילם את המחיר, לא הנער. מה שקורה, מה שאני רואה בסיפור, דווקא דרך הקונטקסט של הספרות הפרסית והשירה הפרסית, וגם בהקשר של הנושאים שנזכרים פה בתערוכה, זה בעצם הוויתור על האהבה הגשמית, ההבנה שהאהבה הזאת היא בעצם אולי ריקה מתוכן במידה מסוימת, או אולי לא מספקת את הנפש, והגיבור של הסיפור בעצם חוזר לדרך של התעלות הרוחנית, הוא חוזר ללמוד פילוסופיה. פילוסופיה, מעניין. אני ממש, כשקראתי לקראת הפגישה את הסיפור של אוסקר ויילד מחדש, לא הבנתי עד כמה התערוכה הזאת תעזור לי להבין את מה שאוסקר ויילד ביקש לעשות, וזה חלק מהתחייה הפרסית כמובן, אבל עוד נגיד. אני אחדד לך עוד משהו מעניין בהקשר הזה, וזה באמת הקשר לאירופה ולתרבות האירופית. לא רק איראן שואבת מהתרבות האירופאית, אם זה ציור על קנבס בצבעי שמן, או טכנולוגיות וטכניקות אחרות, גם טכניקת הצילום שאולי נדבר עליה בהמשך, אבל גם אירופה שואבת מהתרבות הפרסית. בעצם התחייה של הרעיונות הרומנטיים באירופה, ההתעניינות בערש התרבות וחיפוש ערש התרבות דווקא במרחב הפרסי הקדום, מאפשרת לאנשי תרבות להיחשף לרעיונות, להיחשף לתכנים שמגיעים מתוך התרבות הפרסית בתקופה הזו, בתקופה הקג'ארית, דרך ההידוק קשרים הזה עם מערב אירופה ורוסיה, ואז אנחנו בעצם מוצאים מוטיבים פרסיים קלאסיים שמגיעים גם מהשירה וגם מהאומנות, בתוך תרבות אירופאית, בשירה הרומנטית הגרמנית למשל. למרות מחסום השפה, אני מתאר לעצמי. הם למדו פרסית, כן, הם ידעו, זה היה חלק מהמורשת בעצם, מהיכולת להתכתב עם התרבות הזאת. גם אני חייבת להגיד בהקשר הזה, שפרסית היא שפה אינדו-אירופית, זה לא ערבית, זו שפה אחרת לחלוטין. ולכן הם קראו, הם הכירו את הקונטקסט של השירה הפרסית הקלאסית, והושפעו ממנה לתוך היצירות. וגם אוסקר ויילד, שאם איני טועה, אבא שלו עסק בפולקלור וארכיאולוגיה, לא ידעתי, כן. זה לא מפתיע אותי שהוא מוצא את הקשר ואת ההשפעה של הרעיונות הרומנטיים, של התנועות הרומנטיות, והתכנים הפרסיים בתוך ה... דרך אגב, עלה בתודעתי תוך שדיברת. באים לתערוכה גם יהודים ממוצא איראני פרסי? יש לי המון אורחים מהקהילה הפרסית, ואנשים ממש מתרגשים לראות את החפצים והחשיפה הזאת של התרבות, כי כאמור זו בעצם תערוכה ראשונה מסוגה בארץ. גם כאלה שנגדיר אותם בעדינות כאנשים שלא נוהגים להגיע למוזיאונים? אני בטוחה שהתערוכה הזאת הצליחה להביא לפה כמה וכמה אנשים, ודווקא המתח הזה בין הגברי והנשי, דרך הסמל, דרך הרעיון, ולא בצורה מאוד קונקרטית, גם מצליחה להביא לפה קהל דתי וקהל חילוני, ששניהם נהנים מהתכנים של התערוכה, כל אחד בדרכו. ושמעתי באמת ביקורות נהדרות,
גם בהקשר הזה, דווקא מקהל דתי, שאולי הייתי אומרת שאולי זה עלול להרתיע אותו, אבל הופתעתי כמה אנשים היו פתוחים לזה, דווקא דרך המבע של הסמל. יש פה קצת עירום, אני ראיתי, אבל נגיע לדוד טיפה יותר מאוחר. יש לי מה לומר לזה. מאוד מרומז. מאוד מרומז, עדיין, לא כך מתאים למה שחשבתי לעולם הפרסי, העולם המוסלמי, שהוא צנוע יותר וכו', אני מסתבר שבמקרה הזה, בדימויי נשים לפחות, עוד נגיע רגע לזה. יש לי משהו להגיד על שושנה, שלא נשכח. שיר השירים, השושנה כמובן, איך הוא פותח? אני חבצלת השרון, שושנת העמקים, היא מגדירה את עצמה, והבעל, החבר, הדוד אומר, כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות. פה יש דימוי מאוד ברור של הבחורה לשושנה, עם קוצים, מן הסתם ורד מן הסתם, וגם בהמשך, כאשר מדובר על הדוד, גם הדוד מתואר כמי שלחייו כערוגת הבושם, מגדלות מרקחים, שפתותיו שושנים. כלומר, השושנה ממלא תפקיד מאוד מאוד חשוב בדימויים של שיר השירים. שוב, כנראה חוזר לאותו דימוי שאת אמרת עליו, גם הגברי. יש פה גם דימויים גבריים מאוד איתנים, וגם הדימויים הנשיים של שושנים. בהחלט, השושנה בתרבות האסלאמית היא סמל של שלטון. אנחנו מכירים את זה מאוד יפה מהאמנות המוגולית שנעשתה בהודו, בעצם השושלות האסלאמיות ששלטו בהודו, בתרבות העות'מאנית, אבל גם לפני כן, עוד בשושלת הטימורית, אנחנו בעצם רואים את הסולטן, את השליט, את השאה, מחזיק בידו שושנה. כי זה המפתח. אבל ראיתי גם חרבות, גברים זה גם חרב, נכון? ללא ספק, כן. גם חרב. כלומר, דימויים הגבריים הם יותר איתנים וכולי. זה השילוב של שני הדברים. ושמתי לב שהרבה פעמים יש פירות ופרחים סביב נשים, כל מיני פירות למיניהן, דימוי של אישה לפירות התכוונתי, לא לפרחים. כל מיני פירות. אני חושבת שגם הדימוי של הפרי השופע, של השפע, של הפריון, וגם הדימוי של הפרח מתכתב עם היכולת בעצם להעמיד צאצאים, השפע שיש לו דו משמעות, גם ברמה הגשמית של אישה שמביאה ילד, או אולי אחת מנשות הארמון או אשת השאה שיולדת צאצא בן זכר לשאה, ההמשך והעתיד של השושלת הקג'ארית, אבל גם ברמה הלאומית הגדולה יותר, השפע של האומה, ההצלחה של האומה והמבט לעתיד של האומה. ואני ראיתי אפילו משהו יותר ספציפי, נשים חשופות חזה, שבא לבטא מהפריון, בא לבטא שפע, לא יודע. אז גם פה יש פה שני דרכים להביט על זה. האם זה נשים אמיתיות או נשים אלגוריות? וההקשר הזה הוא מאוד חשוב. הדימויים האלה, במיוחד של מוזיקאיות, רקדניות ובדרניות, שמופיעות לפעמים בעירום מרומז או בוטה יותר, הן בעצם דמויות סימבוליות שאמורות להקרין את החוסן על השליט. דימויים מהסוג הזה אף פעם לא הופיעו לבד, זה לא כמו פורטרט אירופאי שמוצב לבדו, זה תמיד חלק מנרטיב או אנסמבל שאיתר חדר שלם. הדמויות האלה הן בעצם תומכות בדמויות של השליטים ומקרינות עליהם את העוצמה של השליט. הן כן מתכתבות עם תוכן שהיה במציאות, וזה הארמונות השופעים בנשים שהחזיקו השליטים הקג'ארים, נשים רבות מסוגים שונים של מעמדות, גם נשים שהגיעו מהקשר של עבדות, ושימשו בתפקידים שונים בתוך הארמונות האלה. הנשים החשופות גם מאפשרות לנו בעצם לראות את ההשפעה של התרבות האירופאית, בעצם תיאור של נשים חשופות חזה בקונטקסט אירופי, שאומני חצר וגם שליטים קג'ארים נחשפו אליו והביאו אותו לתוך הארמונות ולתוך תרבות החצר. ובאירופה זה ודאי מורשת העולם ההלניסטי גם, כלומר אנחנו משחקים פה בעולמות שמתגלגלים חזרה וכל אחד יורש מה שיורש, מעביר ימינה ושמאלה, קדימה ואחורה. יפה. אני חושב שעוד מילה אחת יש להגיד לך לגבי נשים וציפורים. שוב, שיר השירים, לפחות פעם אחת בשיר השירים, מדמים אישה לציפור. אמנם לא לזמיר, אלא ליונה. וזה עוד אחד משירי הילדות שלי, יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הראיני את מראייך, השמיעיני את קולך, היונה מסתתרת, ונקיק סלע כלשהו, והדוד מחפש אותה, מבקש לראות אותה, מבקש לשמוע אותה, זה אותו רעיון של
החיפוש, האהובה שלא תמיד, בכלל שיר השירים לא תמיד האהבה הזאת מגיעה לידי סיפוק, מחפשים, לא תמיד מוצאים. אהובה נסתרת, שנחשפת על ידי הקול שלה, הניחוח שלה. בדיוק. זה ממש מוטיב מוביל בשירה הפרסית ובתרבות הפרסית. אוקיי, אז בוא נגיע למה שדחקנו לקראת הסוף, שאותי בתוך חוקר ספרות חז"ל מהתקופה הססנית מאוד מאוד מעניין, וזה מה שקראת לו התחייה הפרסית, החזרה אל התרבויות הקודמות, בייחוד, אולי תסביר לנו את החבר הזה פה, שעומד ברקע, מסתכל אלינו מחורנית במבט כל כך חמור סבר. זה תבליט נפלא, תבליט מאוסף המוזיאון, שהרבה שנים באמת לא כל כך ידעו איך לאכול אותו פה. בתקופה מסוימת אפילו חשבו שאולי הוא זיוף. זיוף של תרבות חומרית ססנית. אני כמומחית לתקופה הקג'ארית ראיתי את התבליט הנפלא הזה, ואמרתי, לא, מה פתאום, זה תבליט קג'ארי. ורואים פה בעצם את הקשר היפה לתרבות הססנית. לשפור נזכיר לכולם, ססנית זה התקופה שבין שנת 200, בערך 200 ומשהו, עד שנת 600 ומשהו? בקירוב, כן. זה התקופה הססנית, אוקיי, כן. תקופת טרום-אסלאמית, תקופת שיא בתרבות הפרסית הקדומה, הטרום-אסלאמית לפני הכיבושים האסלאמיים, וכאמור, בשושלת הקג'ארית ובתרבות הקג'ארית אנחנו חוזרים לתקופות שיא בעבר כדי להנציח את החוסן שלנו בעתיד ובהווה, וגם את האחיזה שלנו בתרבות הפרסית. בהקשר הזה אני גם אגיד עוד דבר שלא אמרתי אותו קודם, שהשושלת הקג'ארית, המקור של השבטים שבעצם יצרו את השושלת הזאת, השבטים הנוודים, הם שבטים שמגיעים מאזור ערבות אסיה התיכונה, בעצם מה שהיום אנחנו קוראים לו טורקיה. כלומר, המקור שלהם הוא מחוץ למרחב הגיאוגרפי, שאנחנו קוראים לו היום איראן. היה חשוב להם להראות את הקשר שלהם לתרבות הפרסית, למורשת הפרסית, דרך ההישענות הזאת לתוך העבר. ולמה בעצם... זה לא יצירה בתקופה הססנית. לא, התבליט זה קג'ארי. זה קג'ארי אבל הגיבור שלה? בהשראה ססנית, והגיבור שלה הוא המלך שפור. שפור. נכון, שפור השני, או שפור הגדול, שהוא דמות מאוד מאוד חשובה, דווקא בהקשר הקג'ארי. הוא מלך מאוד חשוב גם בשושלת הססנית, אבל בתקופה הקג'ארית מסתכלים על קונטקסט מאוד מאוד ספציפי בהקשר לדמות הזאת. אגב, דמותו מופיעה בתבליט מונומנטלי, בנקודה מאוד מאוד מוכרת, שחשופה בתבליט ססני מהתקופה, שאנשים בתקופה הקג'ארית בוודאי חלפו על פניו והכירו אותו. ומה שאנחנו רואים בתבליט הזה, הססני, זה בעצם תיאור של מאורע היסטורי חסר תקדים, שמתאר בעצם... אני רוצה לנחש. כן. לקיחה בשבי של קיסר רומאי? אתה צודק לגמרי. של הקיסר ולריאנוס. באמת העימות של השושלת הססנית עם המערב, הוא עימות מר של הרבה עימותים צבאיים, ובמסגרת העימותים וההתנגשויות קורה אירוע שהוא באמת חסר תקדים. קיסר שנשבע ונלקח בשבי, ובעצם יסיים את חייו בשבי אחרי האירוע הזה, והתבליט מנציח את זה. למה זה בעצם כל כך חשוב? למה הדמות הזאת כל כך חשובה והנרטיב הזה כל כך חשוב? בגלל שבתקופה הקג'ארית המתח מול מערב אירופה או המערב הולך וגובר, אם זה עימותים צבאיים עם רוסיה, אם זה האג'נדות הקולוניאליסטיות של מערב אירופה להתרחב למזרח, ויש צמאון גדול לדימויים של עוצמה ושל כוח, כיצד התרבות הפרסית והאומה הפרסית בעצם מנצחת את המערב ומורידה אותו על ברכיו. ובהקשר הזה, התבליט היפהפה של שפור הססני, שמתורגם כל כך יפה לתבליט בתקופה הקג'ארית, שמתאר את הדימוי של המלך, המלך הצייד, המלך המנצח, נלקח כי הוא גם מזכיר נקודה מאוד מאוד חשובה בעצם בהיסטוריה הפרסית. גאווה גדולה, כמו לחזור לדוד המלך או לחזור ליהודה המכבי או משהו ממש אותו דבר, כן. ממש אותו רעיון. אני גם אגיד בשתי מילים שהמדיום הזה של התבליט הנמוך הוא מדיום שהיה קיים בתקופה הססנית. תבליט נמוך זה מושג שאני לא מבין. תבליט שהכניסה שלו היא נמוכה, היא מועטה לתוך לא חריטה עמוקה. בדיוק.
זה בעצם מדיום שנעלם בתקופה הססנית הטרום-אסלאמית, הוא לא קיים לאורך הנרטיב האסלאמי בפרס ואחר כך באיראן, ורק בתקופה הקג'ארית הוא חוזר להיות בשימוש, כלומר, אנחנו חוזרים גם לרעיונות, אבל גם לטכניקות העתיקות. ככה אנחנו מציינים את הקשר, כמו שאנחנו חוזרים לארכיאולוגיה של העם שלנו. אז תראי, למדתי המון, אבל דבר נוסף שבאמת לא הייתי מודע לו, זה המלך שפור, או כמו שמופיע במקורות שלנו, המלך שבור, שבור מלכה, המלך שבור, היה ידידו של אחד האמוראים של שמואל בבבל. ויש כמה וכמה מקורות שמספרים על היחסים ביניהם. אחד מהם, שחשבתי שהוא מבדח, נראה לי עכשיו הרבה יותר עמוק מאשר באמת, לאור מה שאמרת כאן. באחד המקומות, התלמוד הבבלי אומר, שבור מלכה, זה המלך שפור, אגב, הוא המלך סבלני, הבנתי מבחינה דתית, הוא נתן ליהודים ולדתות אחרות יותר חופש, הוא לא כפה את הדת הזורואסטרית, איזה דת בדיוק הוא החזיק, אני לא יודע. הוא לא כפה את הדת שלו על כל אנשי האימפריה, ובאחד המקומות אומר שבור מלכה לשמואל, אני מתרגם מארמית לעברית, אמרתם שאתם חכמים, תאמר לי מה אראה בחלום. המלך שבור מלכה מבקש לדעת משמואל על מה אני אחלום הלילה. והוא אומר לו, פשוט מאוד, אתה תראה שיבואו רומאים ויקחו אותך בשבי, ויעמידו אותך לטחון קש ברכיים של זהב, כל היום כולו הרהר בחלום המשונה הזה של נפילה בשבי ורכיים וזהב, וכמובן בלילה הוא חלם. אז מדוע דווקא מזכיר כאן שמואל, החכם שמואל, למלך הזה את נפילה בשבי הרומאי, זה אולי באמת מתקשר לאירוע ההיסטורי, ההפוך לחלוטין של נפילת קיסר בידיו של שפור מלכה, ויש עוד כמה וכמה סיפורים עליו. אני בטוחה שזה אירוע שקיבל הד מאוד משמעותי. לא חשבתי שאף פעם שזה מתקשר לסיפור הזה. כי אין סמל חזק מזה בעצם, של הכנעה של הצד השני, של אויב מר שאתה נלחם בו. אז אולי באמת נחזור לקראת סיום לכל הדברים המודרניים יותר כאן. ראיתי פתאום צילומים, ראיתי פתאום קעקועים בני זמננו, איך כל הדבר הזה מתקשר לתקופה הססנית והאחמדית והחזרה האחורנית. אז קודם כל הצילום. צילום. לא הרבה יודעים, אבל הצילום יש לו נרטיב ייחודי בתרבות האיראנית. כי בעצם הצילום מגיע לאיראן רק 2 אחרי שהוא הומצא או מוכרז בפריז. וגם הסיפור של ההגעה של המדיום הזה לאיראן הוא גם סיפור מאוד מעניין. בעצם מה שקורה זה שהמלכה ויקטוריה והצאר ניקולאי מעניקים למלך הצעיר, לשאה הצעיר, נאסר אל-דין שאה, מצלמות. והמלך הצאר הרוסי אפילו מרים ומביא לו מישהו שילמד אותו את הטכניקה, מדריך, ביחד עם המצלמה. השאה הצעיר מתאהב במדיום החדש, הוא רואה בו את העתיד, והוא הופך להיות צלם חובב. הוא צילם בחייו למעלה מ1,000 תמונות, שהרבה מהן שמורות בארמון גולסטן, היום באיראן. והוא צילם את החיים שלו, את הנשים שלו, את אנשי החצר. והעבודות האלה הן בעצם מבט חסר תקדים מאחורי המצלמה לעיניו של שאה, של מלך. כמובן שמלך לא אוהב לעשות דברים לבדו, וכדי להתקרב לשאה, אתה צריך לדעת לעשות את מה שהשאה אוהב, אם זה פולו, אם זה ציד, ובמקרה הזה גם צילום. אנשי החצר של השאה בעצם לומדים צילום, והופכים להיות צלמים גם הם. מה שמאפשר לנו מבט עוד יותר רחב לתוך האליטה הקג'ארית של התקופה הזאת. מה שעוד יותר מעניין זה שהשאה לא רק צילם ולימד את אנשי החצר לצלם, הוא גם לימד את הנשים שלו לצלם. והאנשים שלו הם בעצם היו הצלמיות הראשונות בעולם, כי המדיום הזה היה כל כך חדש בעולם ובאיראן. האהבה על המדיום של הצילום ולנשים בצילום זה דבר שממשיך לתוך התקופה המודרנית באיראן. בעצם צילום זה אחד מהמדיומים שמלמדים אותם בדאר אל פונון, שזה מוסד להשכלה גבוהה, שאחר כך הוא משמש בעצם מסד לאוניברסיטה הראשונה שקמה באיראן. וגם שם לימדו צילום, ואנשים מהאליטה של החברה בעצם למדו את המדיום הזה. והשימוש בצילום והייחוד של הצילום האיראני, שהוא ממש מראשית המדיום, אנחנו רואים אותו עד היום,
וגם הנוכחות הגדולה של נשים בתוך המדיום הזה. זה גם חוזר לקולנוע? זה מתגלגל גם לקולנוע האיראני? ללא ספק, זה מקרין גם על המדיום של הקולנוע. כך שהמדיום הזה הוא כל כך אינהרנטי לתוך התרבות האיראנית, הוא כל כך אינהרנטי לתוך החברה, ואנחנו ממש רואים את זה, איך זה ממשיך לתוך עשייה שהיא ממש מודרנית ועכשווית. ולכן היה לי חשוב לתת ביטוי לקול הנשי בצילום האיראני, גם בהקשר העכשווי. ואני בחרתי להביא לפה קבוצה של יוצרות, חלקן, אחת מהן היא ישראלית ממוצא פרסי, ואחרות הן איראניות גולות שחיות היום בארצות הברית, שהסכימו להשתתף בתערוכה הזאת בנדיבות גדולה ובאומץ גדול, ובעצם לתת את הזווית על הדימוי הנשי ועל נשים באיראן היום, כי הן עוסקות בהקשר הזה בעבודות הצילום שלהן, שמוצגות פה בגלריה. במסגרת השיתוף פעולה הזה הצלחנו להביא עבודות של שירין נשאת, שהיא אחת מהצלמות החשובות באמנות החשובית האיראנית, ואחת הצלמות המוכרות בהקשר של עיסוק בנשיות באיראן של היום. וזה באמת הזדמנות חסרת תקדים להציג אותה פה. אנחנו מזבק עתיק מאוד, קדם מוסלמי, ומשהו מאוד מאוד עכשווי, יחד באותה תערוכה עצמה, אבל עוד נשארה לי שאלה אחת. ראיתי פה גם ביצירות שלך וגם בקטלוג היפה שלך, גם השפעה נוצרית. דימויים ששייכים לעולם הנוצרי, למשל. נראה לי מאוד מטמיע שבעולם המוסלמי, הפרסי או איראני, ייתנו מקום למריה, למשל, או דברים מכיוון אלה. איך זה מתקשר לכל הסיפור הכללי? אז אני אענה על זה בשני אופנים. קודם כל, האסלאם זאת הדת המונותאיסטית המאוחרת ביותר. זו דת ששואבת לתוכה גם את היהדות וגם את הנצרות, והנביאים והדמויות חשובות ודמויות מפתח גם ביהדות וגם בנצרות. האסלאם מכבד אותן, הוא מתייחס אליהם כאל דמויות קודש, כמו שאנחנו מכירים אותם מהיהדות ומהנצרות. ולכן מריה היא לא דמות זרה בתוך ההקשר האסלאמי. ההתקרבות למערב אירופה בתקופה הקג'ארית בעצם מביאה איתה השפעה של טכניקות וגם של רעיונות, ודרך הרעיונות מגיעים גם השפעות של דמויות נוצריות שבעצם מחלחלות לתוך הנרטיב הפרסי האיראני. בגלל שאיראן היא לא הייתה קולוניה, והיא שמרה על חוסן תרבותי ועל ייחוד תרבותי בניגוד למקומות אחרים, כל הסמלים וכל הדימויים האלה בעצם עוברים תהליך של פרסיפיקציה. הם שואבים את הדמות של מריה, אבל הם מתרגמים אותה לצרכים ולרעיונות שקיימים באיראן באותה תקופה, וצריך לזכור שאיראן באותה תקופה היא תחת אסלאם שיעי. וכך הדמות של מריה בעצם מתכתבת עם הדמות של פאטימה, הבת של הנביא, שנחשבת לנצר דם היחיד ששורד בעצם אחרי הנביא. היא קשורה כמובן לזרם השיעי באסלאם, דמות חשובה, ולכן זה לא מפתיע שמשתמשים באיקונוגרפיה הזאת בהקשר הפרסי, בהקשר הדתי, השיעי, באיראן בתקופה הקג'ארית. מה שאני למדתי, אנחנו רוצים להתחיל לסיים, שבעצם התקופה הקג'ארית, שלא ידעתי עליה כלום, היא תקופה מאוד משמעותית בהיסטוריה התרבותית, גם של אירופה וגם של איראן, במידה מסוימת גם של העם היהודי, לפחות אותו חלק שהגיע מאותו אזור גיאוגרפי, ואת הראית לי בצורה מאוד יפה איך זה חוזר אחורנית עד לפרה-מוסלמי, איך זה מגיע קדימה עד מה שקורה היום באומנות הבינלאומית, איך זה הולך למערב ואיך המערב מגיע למזרח. התערוכה של הזמיר והשושנה, ליזה, היא תערוכה ריחנית מאוד. תודה רבה. והיא מזמרת מאוד יפה. אני ממש ממליץ לראות אותה, נהניתי מאוד, גם השיחה איתה, גם הקטלוג, גם התערוכה. ואני רוצה להודות לך מאוד מאוד על שיתוף הפעולה. גם לומר תודה לאנשים בבית אביחי פה בירושלים ומוזיאון ישראל, שעובדים כל כך קשה כדי לאפשר את האירוע הזה. ולכן לכולנו שבת פרה, שבת צו ושבת שלום. תודה רבה. שבת שלום.